בלתי? מה זה? בלתי כה בלתי, הודעה כה בלתי, כי אין חזרה. מכזאתי הודעה. כמו מה? בלתי כה בלתי, האם שלחת הודעה כה בלתי? זה נגמר, הוא לא חזר. אז שלחתי הודעה זוועה, שלחתי, לא חשבתי, התכוננתי לשנה. בדקתי שוב וראיתי שקראו אותה, נראתה אי אפשר שלא לראות. זה שטויות! זה היה ארוך. ארוך? ארוך, כן, כמו הודעה מאמא. עם התחלה, אך ללא סוף, כשגול לגול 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 לי. לא חשבתי על הדברים שכתבתי, אולי כל כך התרגשתי, האצבעות שלי רצו מרתון, והזמן עצר מזמן, אך בו בזמן שלחתי, החבר שלי לא רצה בי. אני לבד בתוך ים של טעויות כתיב, ואין סוף לבושה, אז של מי האשמה? אז של מי האשמה? אז של מי האשמה? אז של מי האשמה? רק שלי. בלתי כה בלתי, הודעה כה בלתי, כי אין חזרה. מכזאת הודעה. כמו מה? בלתי כה בלתי, האם שלחת